קרוב ל-300 ימים חלפו מאז רוסיה פלשה לאוקראינה והיא רחוקה מכל ניצחון אפשרי, אפילו מניצחון פירוס, ממלחמת בזק לנסיגה, למלחמת התשה, התקפות נגד מוצלחות של האוקראינים, ועתה שוב פעם, לחימה שזוחלת לאיטה. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-297 למלחמה באוקראינה. לאחר הניצחון האוקראיני בחרסון קו החזית הצטמצם משמעותית, כשנער הדניפר משמש לרוסים כקו הגנה. הצמצום הזה הוא יתרון לרוסים, שכן הם יכולים להסתמך על רוחבו של הדניפר כדי להפנות יותר כוח לחזית בדונבאס. האוקראינים ממשיכים לנסות לפרוץ לתוך לוהנסק ולכבוש את היישוב האסטרטגי סבטובה, אך ללא הצלחה, ואולי כניסת הקיפאון של החורף שייבש את הבוץ והשלוליות יאפשר להם להתקדם בו זמנית הרוסים מנסים לצאת במתקפות נגד באותו אזור כדי לבלום את האוקראינים. הרוסים פרצו לדרום מזרח העיר בחמות ונמצאים במגמת כיבוש של האזור התעשייתי. למרות שלעיר עצמה יש חשיבות אסטרטגית, אותה חשיבות היא נמוכה ויש שיאמרו טקטית בלבד. אולם הרוסים מרכזים כוח ארטילרי וכוח רגלי רב מדי כדי להחשיבה כיעד טקטי בלבד וזה נראה שהיא משמשת להם בתור ניצחון סמלי ותודעתי גדול שיוכל להעלות את מורל הלוחמים והמורל הלאומי ולראות התקדמות כלשהי במחוז דניאצק אפילו אם היא טקטית בלבד. ערוצי תקשורת פרו-רוסיים, בין אם ממסדיים או עצמאיים, מציגים את קיטורה של בחמות כהתקדמות לניצחון גדול אולם חשוב לזכור כי הקיטור הזה נמשך כבר מאז חודש אוגוסט באזור זפוריז'יה, שם עצימות הקרבות היא נמוכה ביותר לעומת שאר אזורי הלחימה, ישנן טענות כי האוקראינים מתכוננים לצאת במתקפה דרומה לעיר מליטופול שמנתה ערב המלחמה כ-150 אלף תושבים. עיר זו נפלה באחד במרץ בהתקפה מהירה של הרוסים מכיוון חצי האי קרים. האוקראינים יזדקקו לטנקים ונשק כבד כדי באמת לכבוש אותה, כשבקו אווירי הם יצטרכו להתקדם אליה כ-80 קילומטרים. כיבושה ינתק את המסדרון היבשתי בין דונבס לחצי האי קרים ויאפשר לאוקרנים להחליט באיזה כיוון לתקוף עכשיו מריופול או ליעד הנכסף והוא חצי האי קרים באזור חרסון ישנם חילופי אש ארטילריים או ירי צלפים ויחידות עילית אוקראיניות מבצעות פשיטות מעבר לנהרי דניפר. הרוסים מרכזים כוח רב ובונים ביצורים כדי למנוע כל ניסיון אוקראיני לצלוח את הנהר וליצור ראש גשר או לתקוף אמפיבית את חצי האי קינבורן. ירי הטילים והכטב"מים הרוסיים הולך ופוחת שכן מערך ההגנה האוקראיני מתברר כיעיל ביותר בזכות כמובן סיוע מערבי נכבד. ב-13 בדצמבר ארצות הברית אפילו אישרה העברת סוללות פטריות לידי האוקראינים, אחת ממערכות ההגנה האוויריות הטובות בעולם, מה שיכול ליצור בפועל אזור ללא טיסה ויבטל את היתרון האווירי של הרוסים. בכל אופן הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-297 למלחמה באוקראינה. אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.